אספר לכם סיפור לא יפה. אני כתבתי ספר, המברר אתה מביא במטבח. תביא אותו. תביא את המברר. אני כתבתי ספר חינוך ילדים. ספר שבזמנו זה היה ספר חדש. לפני 40 שנה ספר על חינוך ילדים, זה חידוש. אפילו אישה עשתה עבודת באוניברסיטה על הספר שלי, על חינוך ילדים. כך היא סיפרה לי שהיא עשתה עבודת גמר שלה, לא יודע איזה עבודה, עשתה בבר אילן עבודה על חינוך ילדים שלי. זה היה בנוי על רב הירש. יש יסודות החינוך של רב הירש. הספר בעיקרו היה בנוי על, מבחינה תורנית זה היה בנוי על רב הירש. אז אחד מהמנהיגים שהיום קוראים להם עץ, ראה את הספר. שאלתי, למה, מה, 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 מה זה הרבי שעושה את זה כל כך הרבה? מה הרבי שעושה את זה כל כך הרבה? הוא מחה על זה, למה, למה, למה את הרבי שהיה כיכב אצלי בספר כל כך הרבה? למה? הרבי שהרי היה לו תלמידים באוניברסיטה, היה לו בנקאים, היה לו רופאים, פרופסורים, כל מיני דברים. זה לא השיטה שלו, השיטה שלו סגירות. לכן אני רוצה להסביר כמה זה חשוב שנדע מה זה רב הירש. רב הירש הציל את עם ישראל, וזה הציבור לא יודע. הציבור לא יודע. מה הם אומרים? הציל את הגרמניה. גרמניה הייתה חרוב ומוחרב. השיטה של רב הירש, תימא לשם. יש אמירה ליטאית יפה בעניין הזה, אם אתם מכירים. מלך של רב חיים אמר ככה. אם השיטה של רב הירש צודקת, במזרח אירופה זה נהיה עקומה כי הרבנים לא הסכימו זה. אם השיטה שלנו צודקת, אז השיטה העקומה של רב הירש התיישרה בגלל הרב הירש. אתם מכירים את המראה? לא הבנתי את הנקודה. אם השיטה של רב הירש צודקת, אצלנו נהייתה עקומה כי אנחנו היינו נגד. הגדול ישראל היו נגד. אם השיטה שלנו צודקת, אז השיטה של רב הירש העקומה התיישרה בגלל הרב הירש. בגלל הגדלות של רב הירש. עכשיו, הגדולי הדור קובעים. אם השיטה של רב הירש צודקת, לאירופה המזרחית השיטה של רב הירש פסולה, כי גדולי ישראל לא הסכימו להכניס מדעים ביחד. ובגרמניה, זה השיטה, זה מה שהוא אמר. אי אפשר לדעת מי צודק. אמר, אבל מה צודק? מה שגדולי הדור של אותו מקום פוסקים. האמירה הזאת חשובה שתזכרו אותה. לא הבנתם אותה? אני אחזור עליה. שתפנים אותה. רב הירש אומר כך, זאת אומרת, נדמה לי זה היה רב חיים אמר, אם השיטה של רב הירש צודקת, אצלנו היא לא שיטה כי הגדולים נגד זה. אם השיטה שלנו צודקת, אז בגרמניה זה נהיה צודק בגלל שרב הירש פסק, אם זה עקום אומר השיטה של רב הירש, ללמוד לימודי חול, רב הירש אישר אותה, אצלו בגלל גלותו זה יישר. מה העוקץ בדבר? העוקץ בדבר שכל תלוי בגדולי הדור. איך ההנהגה של הדור? אני יכול להגיד לכם דברים ברורים. מי שלמד את השיטה של הראשונים הספרדים, שונה לגמרי מהשיטה האשכנזית. מי שעושה שירים כמו רב יהודה הלוי היום, מגדולי ישראל. תראה לך חזוני שכתוב שירים כמו רב יהודה הלוי. חזוני שזה עוד אפשרי. מה? חזוני שזה עוד אפשרי משהו, אחרי זה כבר... מה, אני לא מאמין שחזוני שהיה עושה את השירים שלו. אתה לא מכיר את השירים שלו. שירים על היין, שירים על דברים אחרים לגמרי. לא, לא רק השירים על ארץ ישראל. על כל פנים, את המחל אתם יודעים שיש... רק מוסד הרב קוק הדפיס את הספרים שלו. מי? אנחנו מכירים את המסדשורים, אנחנו מכירים את הדס וונס, אבל יש לו עוד הרבה הרבה ספרים שאתה, אם היית רואה אותם, לא היית כל כך שמח. זה לא השיטה שלנו. רק המסד דפקו כי לכתוב אותם. זה לא פשוט. זה הבדל בין אשכנה לספרד. בספרד היו יותר פתוחים, אשכנה יותר סגורים. זאת אומרת, כנראה ככה היה צריך להיות ההיסטוריה. העובדה שהאשכנזים היום הצילו יותר את כלל ישראל בשיטה שלהם, הסגירות הזאת, אבל היום... בזכות הרשרים ש... מה? בזכות הרשרים שהיהדות האשכנזית ניצלה. אתה אומר? בזכות הרשרים שהיהדות האשכנזית ניצלה, אתה אומר? לא, זה עכשיו, אני מדבר עד הרב הירש. אה,
עד הרב הירש השיטה האשכנזית הייתה סגירות מוחלטת. כי זה היה מצב אצלם, גטו. כן, גטו מוחלט. זה לא היה מבחירה. זה הבעיה היה, לא הכירו משהו אחר, כשנפתו חומות הגטו, גמרנו, אז הכל ברח החוצה. הסוסים ברחו מן הערובה, מה שיש ביטוי כזה, אם אתם מכירים את הביטוי הזה. פשוט הסוסים ברחו מן הערובה, כרחמן סתם להבדיל, אני משתמש במילה גסה, אבל זה מבטא בדיוק מה שקרה שם. לא היה מה שבא רב הירש ולימד אותנו איך להבין מה זה יהדות. זה דמסר אומר הרמח"ל, וכך מתחיל הרמח"ל את הספר המפורסם שלו מזעזע שורים. זה הספר של הרמח"ל. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברר והתאמץ אצל אדם מה חובתו בעולמו ולמה צריך שעושים הבטון בגדול חודש ובמל. זה עשה רב הירש. רב הירש העמיד אותנו מול הקיר, אמר רבותיי, אתם יודעים מה אתם עושים? למה אתם יהודים? מה התפקיד שלכם עלי אדמות? זה הספר שלו, אמנם זה הספר הראשון שלו, אבל למעשה הוא הכי חשוב שלו. אף על פי שהוא התחיל להסביר את זה, כשהוא הסביר אז פחות הבנו. למה? כי אני חושב שפה היה השראה אלוקית, בשביל זה נחוץ הדור. כמו שאומרים על הרמב״ם, אתם יודעים, כשהרמב״ם בא אליי, אם הרמב״ם יסביר את הרמב״ם, אנחנו לא נקבל את ההסברים שלו. הוא עכשיו מסביר כחדם פורשי. מכירים את החזון איש. חזוניש אמר שבשעה שהוא כתב היה לו מעשה תשמעי לכתוב, עכשיו אם הוא יבוא לפרש את הרמב״ם, אז הוא כאחד המפורשים. הוא כבר לא רמב״ם. ספרדים לא קיבלו את זה. מה? ספרדים לא קיבלו את הטענה הזאת. שמה? שהרמב״ם יבוא עכשיו ל... לא משנה, אבל האמירה של החזוניש, אני יכול להגיד לך, זה אמירה של גוי. הגוי אמר, אתה יודע מה אמר, נדמה לי אריסטו אמר את זה. המשוררים בכלל לא יודעים מה שהם כתבו. כשבאו לשאול את עגנון, פירוש של מה הוא כתב, אמרתי שאלו את קורצוואי, המבקר שלי, הוא יודע יותר טוב ממני מה שאני כתבתי. אז יש עניין כזה, גם בעולם הכללי מבינים שהם קוראים לזה השראה, אנחנו קוראים לזה סייעתא דשמיא. עד כדי כך נדמה לי שאמר אריסטו שהמשורר לא יודע משהו, לא תמיד יודע משהו כתב בשירה שלו. הוא גם הרגיש שזה משהו, לפעמים זה מעל האדם. לכן אני חושב שהספר הזה היה נחוץ לדורות. פה הוא שכה להשראה, שממית של סייעתא דשמיא. זה באותה בחינה, אם אתם מכירים אולי את הוויכוח שהיה על אור החיים הקדוש. היה מלמד שאור החיים הקדוש לא נכתב באור הקודש, רצו לפטר אותו. היה מלמד שהוא היה קצת יותר משכיל, הוא אמר, מה פתאום שזה נבואה? זה הוא כתב בשכל אנושי. באו אל הדברי חיים, ואמרו, אתם צודקים. ואז הוא דיבר שיש רוח הקודש של כתיבה. כוונה, כמו שאנחנו אומרים היום, כשאדם כותב, לפעמים, אם זה לטובת הציבור, אז הקדוש ברוך הוא מה שנותן לו השראה אלינה. אני יודע, אני יודע, מדידי הבעובדה. הרבה פעמים אני כותב על נושא, ובאותו רגע יש לי את הספר, מגיע לידי בצורה מזורה, הנושאים, הספרים בדיוק על הנושא שאני צריך לכתוב, מגיעים לי ספרים בצורה בלתי מובנת, מה פתאום הגיעו לי באותו רגע. זאת אומרת, זה לא סתם ככה. יש עניין של סייעתא דשמיא, לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד משהו לעולם, אז הוא משתמש בכל מיני שליחים. אדם יכול להיות שליח של הקדוש ברוך הוא באיזו צורה. אחרת אני לא מבין מה פתאום זה קורה. בדיוק באותו זמן אני צריך משהו, כתבתי על איזה נושא, פתאום יש לי את כל החומר. לא כל החומר, כל החומר שכתבתי בו, לא כל החומר שיש בעולם, אבל כל החומר שהייתי צריך בשביל הספר, הגיע לידי בדיוק באותו רגע. לא לפני זה ולא אחרי זה. אז זה מה שאני סבור על הגיגות צפון שלו. לכן אני מאוד מתייחס בכבוד לעניין הזה, ואני רוצה שאנחנו ניכנס לעומק של הדברים. למה אנחנו חייבים עכשיו לחשוב, פה הוא מסביר בצורה, כשאנחנו קוראים אותו, תבין את כל היסוד של החלומות שלי, למה אני צריך את הגויים. אצלו זה כל כך טבעי שהגוי זה חלק מהתפקיד, שפשוט אחרי שקראתם את זה, לא צריכים את כל ההסברים שלי.
זה נוגע למה שאנחנו כל הזמן עוסקים. הספר הזה, הוא מחבר אותנו באופן טבעי לכל הבריאה של הקדוש ברוך הוא, ואז הוא מדבר על, הוא קורא לכל הבריאים אח. גם הגוי זה אח שלנו, אצלנו אנחנו יודעים אח, ישראל אחים הם. הוא טוען שכל הבריאה זה אחים, זה סגנון שלו קצת חריף, לא חריף אבל, אם נקרא את מה שהוא אומר, אנחנו נשתכנע שהוא יכול להיות שהוא צודק. לכן, בוא ניקח קצת את ה... פה מתחיל המאמר ראשון, התקפה, כאילו התקפה על היהדות. המאמר ראשון זה התקפה. אנחנו ננסה לראות אם ההתקפה הזאת מסמלת את התקפה של דורנו, או שאנחנו צריכים להוסיף על התקפה של דורנו עוד כמה נקודות. יש לך את הספר, שם את הספר? חיים, יש לך את ה... בוא. הכתב הראשון עצר? בוודאי, כי כאן הוא מתחיל עם ההתקפה, אני רוצה רק לדעת אם אנחנו, זה עונה על כל השאלות, בהתקפה יש את כל השאלות או צריכים גם להוסיף את השאלות של ימינו. לא חושב שיש לפעמים פרצופים חדשים. מה? יש הרבה פעמים פרצופים חדשים. אני סבור שרוב הדברים, המשבר העיקרי זה כמו שהוא אומר, כשאדם לא מבין מה הוא עושה. סיפרתי לכם פעם שהיה לי בחור שהתקלקל מאיזו משפחה חשובה בירושלים. כשהוא התחיל לחזור בתשובה, שלחו אותו לנחל, הוא בסוף לא התגייס לנחל, כי הוא משפחה חרדית, הוא לא הגיע לנחל. אני חושב שהתחתן לפני זה, חיתנו אותו לפני שהגיע לנחל. אולי הציל אותו בכך. הכל פעמים קראתי לו הביתה, נשאלתי אותו, תסביר לי, אולי אתה יכול לשים את האצבע, למה, מה הסיבו שירדת מהדרך. הוא אומר, תשמע, אמרו לי מה לעשות כל הזמן, אבל אף פעם לא הסבירו לי למה. וזה הרב הירש שם דגש חזק מאוד בנושא הזה שאתה ממצאות. בבריסק שמעתי קצת אחרת. אף פעם אנחנו שואלים למה, אנחנו שואלים מה. מה הקדוש ברוך אומר לנו? הם יותר לקחו את הנייסה, ובמידת מה התעלמו מהנשמע. לא יודע אם זה נכון מה שאני הבנתי את שיטת בריסק, אבל כשאני רואה את, גם בבסלבי מצאתי כי אין זה. שבעיקר אנחנו שואלים מה אנחנו צריכים לעשות, ולא שואלים למה לעשות. וזה, לפי הגמרא, תלוי איך הפשט, מה זה נעשה ונשמע. יש שני פירושים מה זה נעשה. אתם יודעים את הפירוש, איך אתם למדתם נעשה ונשמע? נעשה מה שאנחנו יודעים ונשמע הלאה. תוסיף לנו מה שאנחנו עדיין לא יודעים. ככה זה פירוש אחד. נעשה את מה שאנחנו יודעים מיד, ונשמע, אנחנו רוצים לדעת יותר. אבל הפשט אחר יש עוד פשט, במפרשים שם יש פשט אחר, נשמע כבר נעשה בלי ידיעה, אנחנו נעשה באיך שלא יהיה, בין שנבין ובין שלא נבין, ונשמע אנחנו רוצים כן להבין, למה? כמו שאביר שומר. נעשה זה יותר בחשק, וגם מרוח המצווה נוכל להוסיף דברים. כמו שרמח"ל אומר, לא יודע אם אתם יודעים, שזה עשה שוב אומר. הרמב"ם החינוך שכתבו טעמי המצוות, הרמב"ם כן. אנחנו רואים שיש עניין לדעת למה. הרמב"ם פסק, להפך, הפוך, הרמב"ם אמר על החי, הרמב"ם אומר שזה מחלוקת בגמרא. וכאן ציפור יגיע רחמך. הרמב"ן בכאן ציפור מביא אותו. אתם מכירים את הרמב"ן בכאן ציפור? הוא מביא את הרמב"ם, והוא מסכים איתו. רק הוא חולק על התרגום של הסיבות. הוא לא חולק על הרעיון, הוא מסכים איתו ברעיון. הרמב"ם לומד שזה מחלוקת בגמרא. יש אומר, כאן ציפור יגיע רחמך, בשעת כמו ישראל. למה? אנחנו לא מתבוננים בטעמים, אנחנו, הקדוש ברוך הוא אמר, עושים. אבל לצערי הרב יש לי קושייה גדולה על זה. החינוך כתב טעמי המצוות, הרמב"ם כתב טעמי המצוות, כן. הם חלקו, זה מה שהרמב"ם אומר, אנחנו פוסקים להלוכה, כך אומר הרמב"ם, ואנחנו פוסקים להלוכה כמעט לא אומר שצריך לדרוש טעמי המצוות. ויש לי בעיה יותר רצינית, אנחנו יודעים שאין דורשים טעם לקרוא להלוכה, יש כמה וכמה הלכות שדורשים טעם. אתם יודעים שהמון הלכות, שההלכה נקבעת לפי הטעם של ההלכה. אתם רוצים שאתם עוד כמה דוגמאות? ההלכה נקבעת לפי הטעם. ראשית כל יש גמרא מפורשת, במסכת במציא, אתם עדיין למדתם את זה, הגמרא שואלת שמה, למה אסור לחסום שור בדישור? אם יאכל וזה יזיק לו, אם מותר לי לחסום או אסור לי לחסום, למה? אם הטעם הוא בגלל שהוא סובל בזה שהוא רואה, אז אני צריך להשאיר אותו. אבל אם הטעם בגלל תועלת של החמור או השור, אז אני מותר לי לחסום אותו כי זה מזיק לו. מה זאת אומרת? והראש, במקום שהטעם בולט, אנחנו כן צריכים לדרוש את הטעם. זה דוגמה אחת.
יש לי המון דברים שנוגעים להלכה למעשה, למשל, פרשת זכור לקרוא. במולק. אם אני אומר שכירה, אסמק שעה מולק, אז אסמק צודק. אסמק טוען ש... שזה רק שכירה, אסמק שעה מולק. מילא אישה חייבת ואפשר לתת פרשת בשלח. אם אפשר בגלל שצריך למחות את המולק, אז הספרדים לא הולכות נשים. הם אומרים שהטעם כמו הרמב״ם למחות את המולק. נשים לא באות מלחומה, הן לא צריכות לשמוע. הנה, בטעם המצווה יש נפקא מינה להלוכה. אותו דבר במלבוש אישה, איסור לא ללבוש מלבוש גבר. אם חם לך, ומותר לך ללבוש את הסוודר של אשתך או לא. רש"י אומר בגלל שהוא לטשטש את העיקר. זה האיסור, שזה צניעות, זה חוסר צניעות. לכן יש פוסקים שאומרים שאם אתה קר לך, אתה מותר לך ללבוש את הסוודר של אשתך. רואים, יש לי המון דוגמאות שרואים שטעם המצוות להלוכה, אף פעם פשוט אנחנו פסקים, מה הפשט ומה אנחנו חולקים? אנחנו חולקים שסתם המשנה אומרת כללית, והוא רוצה להמעיט את ה... כתוב שמה המחלוקת שם? יש לתאבות, אסור לקחת תאבות, אלמנה, אומר אלמנה שענייה, למה? כי זה משאיר שם בלבודה, אבל השירה שזה לא מזה. וכאן הוא מצמצם את פשטות המקרא. וזה חולקים עליו. אבל אם הפשטות המקרא מחייב טעם המצוות, אתה חייב אפילו להלוכה. רואים שגם נוגע להלוכה למעשה, שזה נוגע להלוכה. מכיוון שנוגע להלוכה למעשה, אז איך אפשר להגיד שאנחנו לא דורשים טעם הדקו? כל שכן, שהגמרא אומרת, אתם זוכרים את הרש"י. שור, למה שור משלם חמש? אומר רבי יוחנן בן זכאי, ביטלת אותו מעבודה, או שלא יתבייש, או שפה הוא לא יתבייש. זה לא טעם הדקו? זה טעם הדקו ודאי. הגמרא אומרת שם, באותו מקום, זה מדהים, באותו מקום שהגמרא אומרת, הוא שואל, למה טויקים? אתם זוכרים את הגמרא, למה טויקים? הרבן אומר, מה אתה שואל? השם אמר. באותו עמוד, מה כתוב? כדי שתהיה לזכרונה לרוצון, באותו מקום כתוב, גם הטעם, על המפשט. ראש השונה שאתה מלכי, מלך זה קודם כל אבדוס, מלך זה אבדוס. עבד לא שואל, אבל הוא גם אבא שלנו, אבינו מלכנו, הקדוש ברוך הוא גם אבא שלנו, ובן צריך לשאול את האבא, למה? למה אתה רוצה אבא? למה? אומר רמח"ל כדי לעשות יותר. רמח"ל, כשהוא מדבר על חסידוס, זה אומר לעשות רוח המצווה, זה החינוך משתמש בזה גם כן. אבל רמח"ל אומר מפורש, שזה מידת החסידוס. למה זה חסידוס? מה שלא כתוב, רק תסתכל מה שקדוש ברוך הוא עושה ועל פי זה מסיב. למשל, נאי נפקא מיניה, זה כתוב, לא תעבוד בגד אלמנה, מה עשה עם גרושה? ואם המחלוקת על זה, אם אני אומר לך מצווה, אז גם הגרושה אסור. אם זה שם רב בכל יותר. אם אני אומר, לא דרשין טעם דקרא, אבל זה יש ויכוח גדול. כי למשל נדמה לי רב יונתן, שתתנגד לזה מאוד. כלומר, אם כך תגיד גם בחורה, מציא שם על... אז לא יודע, הוא לא קיבל, זה מחלוקת גדולה. יש בטור על שחיטה. כן, גם זה לא הלכה, אבל ודאי שבן אדם ש... ילמד מזה. זה ברור שצריך ללמוד מזה. עוד בן אדם מסכן. כן, בדיוק. גם מעניש מסכן. גם מעניש מסכן, בדיוק. גם אלמן, אלמן הרי לא. לא, פה מדבר בשם מוציא שם ברד. טוב, הדגיש. רב שמעון אמר, כל הסיבה היא שאם אתה הולך אליה כמה פעמים, ירננו עליה, אתה לא יכול לפגוע בנקודה. לא, שירננו עליה, זה העיקר. אז הוא אומר, ירננו גם הבחורה ירננו, על הגרושה גם ירננו. ולפעמים אלה שתיש עוד יותר ירננו. אז... רב שמעון אומר, ואתה מוציא שם רע בשכנותיה. אז עכשיו לפי זה, טוב, אז זאת אומרת, וזה רבי יש טען עוד יותר הרמב״ם. הרמב״ם לקח, בעיקר נתן טעם כאילו להסביר את העבדות שבדבר. הוא אומר, להפריש אותנו מעבדי זרה. וגם הרמב״ם אומר, זה שיגעון לחשוב שאפשר לברש את טעמי המצוות, שכל פרטי המצוות. באופן כללי, הרמב״ם לקח את זה, אומר, והרבי יש וצועק על זה. אומר, עד רבה. החוכמה שלנו להתעניין בכל פרט מצווה, ללמוד מזה, וזה צריך לך לגרום לנו לאהוב יותר את המצווה. אז זהו, הוא היחידי שניסה להסביר כל מיני פרטי מצוות. עד כמה שאני יודע. היחידי שניסה להיכנס לפרטים. מי?
רב הירש, בקורבנות בעיקר. לא, הרמב״ם עם קורבנות זה עוד שיטה אחרת. לא, הרמב״ם אומר, לא, למעשה הקורבנות כתוב בחומיש. גם הקדוש ברוך הוא עצמו נותן את הדם של הרמב״ם. למען לא ידבחו זבחיהם לסירים. כתוב בתורה, נתפלג קצת על הרמב״ם, שתוקף את הרמב״ם. יש את כל כתוב את זה במדרש, וחוץ מזה כתוב בפסוק. כתוב בפסוק, למה? לא ידבחו זבחיהם לסירים, השם לא יבחים. הפסוק אומר בעצמו, הרמב״ם אומר כל הסיבה שכיוון שהיו שטופים בקורבנות לעבוד אזור, אז הקדוש ברוך הוא אמר תקריאו אותי בבית המקדש, זה כתוב לך הרבה חומש גם. לא, זה הבית המקדש שלא כתוב, זה הרב שמח כותב, שהוויכוח היה על הרכבה בבמות, לא בבית המקדש. שבבמות זה בשביל... בשביל נקנגד זה שמופיעים על אבית הזר, ובסמי קדוש זה מהלך אחר. לא יודע, אבל בפסוק יש רוח, הרוח של הרמב״ם מופיע בפסוק גם כן. למען לא ידבחו, כתוב את למען לא ידבחו. רואים? טוב, אז זהו, בא הרב הירש שרוצה לומר לנו, רבותיי, שני דברים רוצה לומר, נגד צול. האם יש הסתכלות להגיד? מה? האם יש הסתכלות להגיד שבעבר, שבאמת העולם היה... כל העולם לא היה שואל שאלות יותר מדי... ברור, לא יפה, לא, זה ברור. בזמן הנצרות אסור היה לשאול שאלות. אבל היום שזה גורם לקלקול שלא שואלים שאלות ולא מבינים. זה ודאי שאתה צודק, יותר מזה. הנצרות התחיל לשאול שאלות, אז מה הנצרות הגיעה, מה הם פרסמו? אדרבה, אם יש לך קושייה, זה סימן, בשביל זה תפקיד של האמונה. להאמין בדברים נגד השכל. מה אומר הסמ"ק? לא הסמ"ק, לא הסמ"ק, גם החינוך וגם הרס"ג, הרס"ג, מה הם אומרים? הכוזרי, הכוזרי והרס"ג, מה הם אומרים? לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא יראה אותם נגד השכל. יש דברים שהשכל לא יכול לתפוס אותם, הם מעל השכל, אבל לא נגד השכל. זה העיקרון ביהדות. ביהדות אומר גם הרס"ג וגם החינוך יוצא, הקדוש ברוך הוא לא חייב אותנו להאמין נגד השכל, כי זה ישבור את העניין. אולי זה, ככה אני מבין, שזה הסיבה. זה מסוכן מאוד. אלא יש דברים שהשכל לא מבין אותם, הוא צריך להאמין בהם, זה כן. האמונה בעיקר באה בשטח שאתה כבר לא יכול להאמין בשכל. אתה צריך להאמין, אם מתוך הדברים שראית בשכל הכרת את הכל, אז יש עוד שטחים שאתה עוד לא הגעת אליהם, אז אתה צריך להאמין שזה נכון. אבל לא שזה נוגד את השכל. בנצרות יש אבסורדים נוראים. הגמרא השתמשה בחלק, פעם אחת, אם אתם זוכרים בגמרא שם את הפרעים לא מזמן, שם עם הפילוסוף, שם הראו את הסתירות, הסתירות נמצאות בבית החדשה, בדיוק כמו שכתוב בגמרא. פעם כתוב, אני באתי לחזק את התורה, מה יש פעם אחת בטל את המצוות. אז זה מה שהגמרא שם מספרת, עם הסיפור ה... גם מי להביא אחותו שם, אם מי שלא זוכר את הגמרא שם. רצו להפיל את ה... זאת אומרת, הם רצו להעמיד את הפרדוקס שלהם. זה טוב. בקשר לשכל, אז זה מה שאמרנו. אבל צריך להשתמש גם בשכל וגם בכוח של אמונה. אז זה מתחיל עם שכל. תסתכלו את הסדר של המשנה. אז שלושה דברים האלה מאמין, תוירו, אבוי דוג מלוסות, תורה זה שכל, אבוי דוג זה לב, זה רגש, זה כבר לא שם. אחר כך המעשה זה רגע מלוסות סודים, על פי מסים. אבל צריכים מסכת גם להתחיל. ניקח את אברהם אבינו, איך הוא מגיע לקדוש ברוך הוא? בשכל. יש בירה דולקת ולא מנהיג. השכל השפיע עליו להגיע למסקנה שיש בורא עולם. עלינו, אנחנו, אצלנו מעמד הר סיני. זה עובדה, זה שם אין היגיון, זה מציאות. זה עיקר. יצא שהחינוך, אתם מכירים את החינוך. החינוך לא התחיל במעשה בראשית. ועד רבה, הוא שואל אותו, למה אתה לא מספר לי על המעשה בראשית? לא החינוך, הכוזרי אני מתכוון, הכוזרי. הוא שואל אותו, למה לא התחלת לספר על המעשה בראשית? מה אתה לא מתייס מצרים?
ולצאת מצרים זה יותר חזק. כן. מה המשמעות יותר חזק? עדות, שעם שלם ראה את התגלות הקדוש ברוך הוא בהר סיני. עובדה היא שמי זכה להכיר את הקדוש ברוך הוא מצד בריאת העולם? רק אברהם אבינו. אברהם אבינו היה צריך להשפיע, ללמד את הדור, מה שהוא ראה. אבל בכוחות עצמו מי הגיע? רק אברהם אבינו. מעמד הר סיני, כולנו קיבלנו את המציאות, מנה מוכן. טוב, אז בואו נתחיל קצת לקרוא את השאלות שלו, נראה מה אתה... חיים, תתחיל לקרוא, אבל לאט. אני אבל לא בטוח שזאת תרגום. לא. לא משנה. זה לא תרגום. כתב הראשון? כן, כן. מעניין אותי מאוד דווקא לראות את כל... כן. כאשר שפרה לנו העת, זה לא כביר, אחרי פרדינו שנים רבות, והשתעשה יחד שעה קלה, ועוברך דרך עיר מושבי. לא פיללת אז, נפתל יקירי, כי נושא העניין שעליו הטפנו מילים, כך לבבי לאורך ימים. וכי יהיה עוד כל מעייני בו גם אתה. אתה, ידידי, מצאתנו, כי נהפכתי להישחר בהשקפותיי על הדת, וביותר בתהלוכותיי והנהגתי בדרך האמונה. עד כי לא יכלת לשום העצור לרוחך השקט והדגול במידת הסבלנות והשאלות מאימתי, מדוע... איזה אתה קורא? איזה מהדורה אתה קורא? אני קורא את המהדורה הראשונה. של וילנה. נראה לי, כן, ממש מהדורה של וילנה. מה זה? לא, זה באמצע הספר, אני חוזר לקריאת הספר. אה? זה לא, זה... לא, יש הקדמות קודמות, כל אחד כתב הקדמות, כולם יש הקדמות, כל ספר יש הקדמה אחרת, כולם הקדמות אחרות. יש לי הרבה הקדמות. יאללה, גם הסגנון בכלל שונה אצלי. נצפי. איך, תקריא את המילה הראשונה שלך. אהובי נפתלי. לא, אז נפתלי אהובי אצלי כתוב. לא, לא. אהובי נפתלי. כן, תקרא שתי שורות שנראה אם יש... כאשר שפרה לה... לא, לא, שלך זה ספר, שלך זה יותר שירי. התרגום מהווילנה, תרגום מהווילנה יותר שירי, התרגום הם יותר פשוטים. תקרא רק את השורה שנראה אם זה קרוב לתרגום או לא. כשעברת מקרוב דרך מקום מגוריי, זכינו לאחר פרידה רבת שנים. כן, בסדר, כולם בסגנון אחר, בקיצור. כולם כותבים את זה, כל אחד תרגם את זה בשפה שלו. אף אחד לא דומה לשני. לא חשוב, אנחנו, בינתיים הרוח אחידה. כל זמן שהרוח אחידה לא מעניין יותר שינויים. זה בעיה בגרמנית. אבי גינו עדיפיקות, זה עוד זה. ביידיש יש לך, לא גרמנית. ביידיש, אלס אונז. מה עדיפיקות, זה עוד זה. גם ביידיש זה תרגום. לא, זה גם לא מקורי. זה ממש מילה מילה מה... לא, היידיש זה לא מקורי. זה גם תרגום. מקורי זה גרמנית. זה גם תרגום, כי זה ממש אותו תרגום של העברית פה. היידיש והעברית פה הם אותו תרגום. לא משנה, בינתיים, אתה יודע, אני אעיר לך מתי שאני אמצא שהמשמעויות מתחלפות. ומתי יש לך משהו? גם אתה תעיר, תמשיך הלאה. מצאתני כל... אתה ידידי מצאתני, כי נהפכתי לאיש אחר בהשקפותיי על הדת. זה קצת מוזר. לא מוזר, אני חושב שזה לא מדויק. למה? כי הוא היה שומר תורה מצוות כל הזמן. הוא לא בעל תשובה. מי? אבירש. אבירש היה בהתחלה סוחר, זה כן. הוא כותב את השאלות בעצם שמי שלא שומע תורה מצווה. כאילו, שהוא עצמו כאילו חוזר, כאילו הוא השתנה גם כן, שאבירש גם נהיה בעל תשובה. לא, אבל לא בדיוק בעל תשובה. בעל תשובה, אבירש היה סוחר. שנה אחת? לא. כמה שנים. בגיל 13-15, משהו איזה. 13-18, עכשיו היה סוחר. הוא החליט לעזוב את המסחר, ללמוד תורה ולהיות רב. ושזה הוא זכה. הוא עשה הכל מתוך אש פנימית, הייתה לו אש פנימית של להטה בו. הוא רצה לתקן את היהדות. בזה מזכיר לי שרה שנירר. אותו דבר, לכן היא זכתה לקבל את השיטה שלו. היא גם באה רב. גם באה בהר אש קודש. ושניהם באה אש קודש. לשנות, להחליף, לתקן, לעשות משהו. ולכן הם זכו.
תמשיך, תמשיך. ויותר בתהלוכותיי והנהגתי בדרך אמונה. עד כאילו יכלת, הוא לא מתכוון שתזר בתשובה, הוא מתכוון ש... לא, השינוי מהמלאך. שיהיה לו שינוי ב... אולי בגלל שהוא... זה מה שאני אומר לך, מסוחר נהיה רב. יש לו שינוי בהסתכלות איך הוא מסתכל על הדעת, זה... כי הוא אומר, ויותר בתהלוכותיי והנהגתי בדרך אמונה. עד כאילו יכלת לשום מעצור לרוחך, השקט והדגות במידת הסבלנות והשאלות, ואימתי, מדוע, התפרצו מלבך הסוער. כן. להשיב דבר, ערכתי אליך המון תלונות ודברי שטנה נגד הדת והיהדות. כי למין העת רוחקתי נדוד מבית אבי ומארץ מולדתי, נפקחו עיניי לראות נכוחה, בהתהלכי את אנשים עיני דבר וקוראים בספרי חוכמה ודעת. רגע אחד, איך הוא... פה כתוב קריאת ספרים בניסיון חיים. אצלך זה גם מודגש? זה כתוב. מה הסיבה? הוא אומר, קראתי ספרים וניסיון החיים יש. איך אצלך? בהתהלכי את אנשים מביני דבר וקריאים בספרי חוכמה ודעת. תסכלתי על ידי קריאה. הוא מדבר לא, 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 לא מקריאה ספרים, אלא מההשפעה מהחברה. סיגר רגע, נסכלתי על ידי קריאה בספרים והתערבתי עם הבריאות. גם אצלי הוא כתב, בהתהלכי את אנשים מביני דבר וקריאים בספרי חוכמה ודעת. בסדר. הלאה. את שפעת דבריי אלה שמעת במנוחת ליבב, ורק באחרונה שאלת אני, אתה אמין להכיר ולדעת היטב את עצם הדבר אשר חיצית תלונתך נחתו בו? האם בעיניים פקוחות וביקורת ישרה ונאמנה היטבת לראות ולהבין עד כי כה נתברר לך הדבר שהוא מקור חיינו, ולמצער לא נוכל לעבור עליו בבלי מליסים להרחיקו בקלות דעת? מה? הרב, לעבור להוצאה השנייה? אה? לעבור להוצאה אחרת? למה? מסתום יש לך את ההוצאה כמו של הרב. גם שלי שונה לגמרי. מסתום יש לך את ההוצאה כמו של הרב. יש לי עוד הוצאה במחשב. יש עוד הוצאה. לא הוצאה יותר קודם, הוצאה חמישה. לא, כשיהיה לנו, אז נקרא, אחד יקרא את האחרים, שנינו נקרא את הקבוע, ואחד יקרא את האחרים, כדי לעקוב. הרב דווקא רוצה לעקוב אחרי השני. אני רוצה לעקוב, כי אני רוצה לדעת מה האמת, מה הרב יש בעצמו רוצה. אני לא מעניין אותי מה שהם רוצים להכניס בפה שלו. אני רוצה לדעת מה שהוא אמר. אם זה כל השלושה, פחות או יותר, מגיעים לאותו מסקנה, אז אני יודע מה הוא אמר. כן. די באר, הוכחת לי לדעת, כי המקורים ששאבתי מהם ידיעותיי בענייני הדעת, אמא, מצד אחד, ההרגל, החינוך, בסדר לימוד, הפולנים בתורה ותלמוד בתורה. זה מחקו. אצלי פשע תקפה חבל. זה מחקו. פשע תקפה חזקה מאוד, אני אקריא את זה פה. זה מחקו. המקורים, כי המקורים ששאבתי מהם ידיעותיי בענייני דעת אמא, מצד אחד, ההרגל, החינוך, בסדר לימוד הפולנים בתורה ובתלמוד בטעם תפל, בלי רגש ובלי שום שכל. זה מחקו לגמרי. מצד השני... אצלי כתוב. מה כתוב? שישרוק הכרתי אינם אלא הרגל וחינוך שקיבלתי בבית אבא, נמצאתי גילו מקרא ותלמוד בהדרכת יהודים מפולין, ללא הבנה והשגה. יש לך פולין, פה כתוב ככה. זה כתוב הרבה יותר תוקפה. אצלי כתוב, תראו איך שהוא כתב כאן, כי לימודי התורה והתלמוד נעשו בחוסר הבנה והעמקה. לא, אמרתי לך שזה יהיה עבור צנזורה. זה לא עבור צנזורה, כנראה המשלת הרב קוק לא עבור צנזורה. פחות, עבור צנזורה יותר קרוב ל... פה זה כתוב הכי בוטה. השאלה, עוד חוק זה תרגום. זה אמיתי. המקור שלך וילנה זה הכי אמיתי, זה לא עבר צנזורה. מצד אחד, ההרגל, החינוך וסדר לימוד הפולני. הפולני, זהו. בתורה ותלמוד בטעם תפל, בלי רגש ובלי שום שכל. זה חריף מאוד, הוא כותב נגד זה. לכן רציתי שדווקא שתקרא את הליטה. ותביא לנה זה, כי... מצד השני סופרים נוצרים ומתקנים חדשים, הוא לא כותב את זה. רפורמות. הוא הציב מחק את הנוצרים, מצד שני הוגה דעות, לא, יודע, כן, מתקני הדעת. הוא מתקבל נוצרים ורפורמים. עושה כתוב נוצרים ומתקני הדעת. כן, זה רפורמים. כן, מתקני הדעת זה רפורמים. אתה תתכוון רפורמים, כי זה כתוב מתקנים... גם מוצרים וגם מתקנים רפורמותן, רפורמותן. הרפורמים זה מתקני הדעת. רפורמותן. הם רפורמים, כן.
ועל כולם, וואו, ועל כולם החפץ והרצון להתאים את הגיוני הלב הפנימיים לצורכי החיים החיצוניים ולהרחיב את חוג העונג והשעשועים ככל אשר ידרוש הזמן. כאן הוא אומר ככה, תקרא איך שכתב אצלי, רק כדי להגיע לידי פשרה בין הכל הקורה בליבם ובין דרישות הזמן והנוחיות החיצונית. חפץ הרצון להתאים את הגיוני הלב הפנימיים לצורכי החיים החיצוניים. כן. ולהרחיב את חוג העונג והשעשועים ככל אשר ידרוש. זה איננו פה. פה זה איננו וזה חבל. כי הוא אומר כאן מילה אחר כך, אתה יודע מה הוא צועק. אני זכיתי לכוון לדעתו, אם אתם זוכרים שפעם אמרתי לכם, המילה הכי טריף זה כיף. לכן זה נאמר בלז, אי אפשר להגיד את זה ביורי, זה לא יכול להיות, זה לא שייך ללשון הקודש. באיזה שפה זה כיף? ערבית. ערבית? ילדים היום בגיל שנה, זה אחד המילים הראשונות שהם יודעים להגיד. כן. רבי הירש קורא לזה אליל האלילים, הנאה. מי שמחפש את הנאה זה אליל האלילים. אני לא אהבתי כשאמרו גשמק ללמוד. צריך ללמוד, אם בא לגשמק זה מצוין, אבל להציב את הגשמק בלימוד כנקודה מובילה זה אסון. מה הרב אומר שנגד הבאלי? כל הנושא של הנאה, אדם צריך, זה הרב יש מסביר, אנחנו מחויבים. אנחנו חיים, אנחנו שייכים, אנחנו עובדי השם. אבל הוא מסביר עובדי השם בצורה שזה לא יצול. אני הסברתי לו שצול זה דבר חדש לגמרי. זה היה, לא, זה חדש וישן. מי זה הנפתלי הזה? זה סתם ספר, סתם מישהו מדומיין? הכל מדומיין. זה דמיון, זה שמות ספרותיים. והוא מי זה? הוא זה כאילו בעצמו? הוא זה, הירש. נפתלי זה הירש. נפתלי זה הירש? נפתלי זה הירש. אה, הוא בעצמו כאילו. נפתלי היה לשלוחן, נו. נפתלי זה כאילו צבי. נכון. יש, בעברית היא... ירשל זה צבי. אז עשה את זה נפתלי, זה שם ספרותי שלו. הוא זה נפתלי, מעניין. לא, זה הירש. נפתלי צבי, זה השם שהיה הולך ביחד. לא, זה לא שלו, אבל... הוא אומר, נפתלי צבי זה שם שהולך ביחד. הירש זה צבי, ונפתלי זה הולך ביחד. היה לה שלוחה. לכן הוא עשה את זה נפתלי. ואחר הוא בחר משהו קרוב אליו. הכי קרוב אליו זה נפתלי באמת. הלאה, הלאה, הלאה. רק כדי, כן, נאלצתי להודות לפניך. במופי הודיתי כי כל אלה אומנם לא יספיקו דיים לקנות מושג נאמן בדבר האמונה והדת, וביקשתיך להראות אותי דעה והשכל ולהבינני דבר לאשורו. והנה כל הרכב קורא, עלו המרכבה, ולפני היפרדך מעלי לא יכלת ידידי להגיד לי רק את המילה הקטנה בכתובים. לא הבנתי, מה הוא רוצה מהכתובים? נמשיך בכתובים. בכתובים הכוונה נמשיך במתכתבות. אי אפשר להגיד רק בכתובים, נמשיך בדיבור. בדיבור אין לנו מה לדבר כי הוא עולה על המרכבה, נמשיך בהתכתבות. אמנם נפתלי יקירי במבוכה... רגע, שנייה אחת, איך הוא כתב פה? פה הוא כותב יותר בסדר. אך את המילה בכתב. פה... זה בגלל שהעברית, זה גם לא עברית משקפת. לא, אצלך זה עברית ישנה. כן, זה עברית של... של פעם. כמו כל העיתונים של פעם, זה היה משהו. כן. נפתלי, דידי. אמנם נפתלי יקירי במבוכה אביותני. מבלי אוכל עוד להישן על ידיעותיי והשקפותיי בענייני הדת שהיו לי עד כה, אבל עוד לא הכרת אותם משורש, ולא ביטלת טענותיי ותנו אותיי. טענותיי ותנועותיי. אומר גם כי לא הנחלת לי על מקומן דעות והשקפות אחרות. כמובן, זה הכל לשון מליצית. פה זה כתוב יותר בעברית פשוטה. אצלנו זה כתוב הרבה יותר פשוטה. הראת, נפתלי ידידי, הראת עסקות בלבי בנגע להשקפותיי, אבל לא הרסת אותם כלל וכלל, או הצרקת. בעיקר לא נתת במקום מהשקפות אחרות. יותר טובות ומבוססות. אילה זאת, אילה זאת, אילה זאת, כן.
מה שתקוב, אם יש שינויים, תעצור, גם אתה תעיר. אותו רעיון, הוא כותב לנו בקצרה, הוא לא מעריך כמו שפה. לא הספקת לקרוא עליי, שלום לא כתוב לה. הוא כותב את רעיון הדברים, הוא לא מעריך. הוא קיצר. טוב. אני לא יודע, יכול להיות שהוא יריך. הנה, אצלי יותר, פחות או יותר, תואמת שלו. זה גם כן, זה בלי צנזורה. אז עיקר, הוא כותב בשפה מודרנית, היימן. רוצה שזה יהיה לבן דורנו ממש. מי כתב את שפה? היימן, תרגום של היימן. של דוקטור היימן. מבוא. אבל אני חושב שהוא מבורך בגלל שהוא תרגם את זה גם, נדמה לי שהוא מתרגם גם. תסתכל מי המתרגם שם כתוב. טוב, הלאה, הלאה. חיים, תמשיך. הילה זאת. אברהם פורט תרגם את זה. טוב, אז לא יודע מזה. הילה זאת נשען על טוב לבבך ורישיונך. הרחיב בנפשי עוז לשנות לפניך בכתובים המון טענותיי ותלונותיי. למען לא אצדיק בעיניך דרכי חיי והנהגתי. רק מלב טהור וחפצי הנאמן כי תוריני דבר אמת לאשורו. כן, מה הוא אומר לו? אני חושד בו שבגלל שהוא רב, הוא יצטרך לענות לו לפי הנורמה שרב צריך לענות. הוא מבקש תשובות אמיתיות, מה שאתה חושב. אני דורש ממך, זאת אומרת, הוא כותב לו כאן בציניות מסוימת, שאני מקווה שאתה, אני מוכר, מה שאתה חושב, לא מה שאתה צריך לומר בתור רב. זה מה שצריך לענות, אתם כל פוליטיקאים שלכם שצריך לענות. יש נורמה, אם אתה יודע, יש כאן ציניות חשובה מאוד, הנקודה הזאת היא מאוד חשובה. יש הרבה, חושבים קצת, אתה יודע, בכל מיני מקומות, אנשים אומרים מה שמקובל ולא מה שהם חושבים. בהחלט. אנשים פוחדים לומר את האמת בהרבה מקומות. בעולם הכללי ודאי ככה. גם בעולם הישיבות עד יותר. גם בישיבות זה ככה. פחד להגיד אדם את מה שלא מקובל. או מה שהוא פחד... זה לא תחץ חברתי. כמה לחץ חברתי. יש... אבל הרב פעמים, גם הרב, כאילו, הוא לא נעים להגיד לבחור את האמת. עוד פעם, יש לו לחץ חברתי עם החברה שלך. ברור. גם כן חברה שלך. אתה זוכר מה שאמרת לי על המאמר שדיברנו? על איזה מאמר? שאמרתי לך מדי ממי, אמרת לחץ. ודאי. זהו, כאן פוגע בצינית, הוא מדבר בצורה בצינית, שהוא אומר. כן, אבל מצד שני, שם היה גם כן את הידע שהוא ידע שכשהוא מתראיין, אז בעצם הוא נותן הכשר גם לדברים האחרים שכתובים. לא משנה, אבל זה בעיה אמיתית. זה בעיה אמיתית. לפעמים שזה באמת גם בגלל שסובלים, נגיד כי... לא סובלים, לא בגלל שכך מקובל. אדם רוצה להיות, אדם רוצה להיות בעין, לא רוצה להיות בזדי. לא, אבל גם יש אנשים, גם הרב בעצמו, הרב סבל גם כן מדברים שהרב אומר, נכון? נכון. לא קורה, יש אנשים שקשה להם יותר, שהם שסבלו קצת ומאחל להם כוחות, כל מיני. אבל זה מה שהוא צועק, זה לא אמת. אם אתה מעלים את עצמך, זה לא אמת. סבא עדיין חי בפחדים, היה יום אחד עשו לו סדרת כתבות ביתד נאמן, כמה הוא... גם הוא נורא והיום מקלקל את כל עם ישראל. אה? יש אנשים שקשה להם. לא, הוא פה מדבר על הנקודה האמיתית, זו בעיה. לא, זה רבי שצועק כל הזמן, זה תראה, בסוף, אם אתה רוצה... אני אגיד לך את הסוף של הספר, איך שהוא מדבר על הנקודה הזו, זה כדאי שתשים לב מה שהוא כותב על עצמו. אולי אצלך זה כתוב יותר חריף. אבל שהוא כותב שם, אני לא מפחד להגיד.
כאן הוא כותב את זה, זה בעיה שלך, אין את הספר. אתה לא יכול לקפוץ עד הסוף. זה הבא. יש לי סוג של קפיצה, אתה יודע איזה עמוד, זה סוג של מאוד... מאמר אחרון. מאמר אחרון, אתה תשמע, אני אקריא לך ככה. לא לכבודי עשיתי, כי אז צדקו אלה הרבים אשר בפיהם כבר שמעתי במאמר ספרי, אין המחבר הזה מכיר את העולם, לא את התקופה ואת מה שהיא דורשת. לא מתוך שאיפה לכבוד כתבתי, כי מפני שיקול פנימי קורא אליי אלפי פעמים בלי הרף. יש בהשקפתך משהו מן האמת, מאותה אמת שבניצחונה אתה מאמין. הדרך שאתה הולך עליה אולי דרך צדדית, אבל היא מובילה לאותה מטרה. ואם אחריך... מה? ב-20, ב-19. בהתחלה, באמצע. לא, קצת באמצע בדיוק. אז... קצת יבוא. מפרש. הוטל על כוחות הידלים להתבונן מפני עבר שלם. ידעתי ובדיעה קדומה הזאת לקחתי את עתי לרשום את הניסיונות האלה למבחן. לא למען לרכוש לי כבוד ותהילה יש לזו. כי אז נאמן היה המשפט אשר רץ עמוד ספרי, זה לא יכיר היטב את הטבל ואת אשר הזמן דורש ממנו. לא השתדלות כזאת חפצי ורצוני, אבל כל פנימי אשר אחרי אלפי בחינות ישיב המורים לי תמיד. ישנו בה שפחה איזה דבר אמת, אשר תחשוב על עדותו כי באחרונה ינצח ויצא לאור. הדרך אשר סלוט עליך, אם אולי הנה עוד משל צר, אבל הלא דרך הוא המוביל למחוז חפצינו. אני... זה קצת יותר, אז תראה מה שהוא כותב שם. תראה מה שהוא... לא, הכתב חריף. עצמו, מתוך לעבוד שאני רואה ילד, כל העובדים מסביב, אחוזי פחד. למה כמאז בה? או מתאמצים להציל את הבניין בלבד. או מתאמצים להציל את הבניין. אני רואה את הילד, מתפרס לתוך הלעבות. האם עליי לשאול קודם את האחרים העומדים לדעים, גם רואים את הילד? האם עליי לשים לב? אולי בהתפרצותי אני דוחף או פוגע באחד העומדים בדרכי? האם כדי שנשאול, לחקור עם בהתפרצותי, להפיל את הילד, להציל את הילד, אני מפריע לבניין, או משיב רוח להגדיל את המדורה? אנוכי, אני קראת זה בלשון שיש פה. אנוכי רואה ילד בלבת אש, ואנשים מסביב עומדים באימו, פחד משתיים ומחרישים. זה הלשון של הרבה יותר מוצלח שלך, הרי הוא מקורי. ויבקשו רק להציל את הבניין. אנוכי רואה את הילד, נקפוץ מתוך הלהבה. האם עליי לשאול את האיש העומד אצלי אם גם הוא רואה את הילד? האם עליי לשום לב אם במרוצתי אגוף ומחוץ איזה איש מעומדים שם? האם אשאל אולי על ידי התפרצי להציל את הילד האחר את המועד להציל את הבניין? או על ידי שטף מרוצתי אשיב רוח להגדיל המדורה? אחי מחרת לראות ובטרם תבוא שם יפול הבניין על הילד ויהיה למעקול את אש. ואם מקבר אנוכי איתו יחד תחת משות מפלטו אז עשיתי את חובתי. אני רוצה אולי... זה הנקודה. לכן הוא זכה. אמר, את האמת המלאה בליבו, בלי להתחשב בכלום. אני רוצה, מאוד התרגשתי, אני רוצה להדפיס ולתלות אצלי בבית הזה. זה מאוד מיוחד. תמשיך הלאה. מה איפה, ביוטט או באלף? ביוטט, הכל ביוטט. רגע, אני צריך לראות לך עוד פעם. רגע, את הקטע, לא יש כאן, או לא רוצה לומר אפילו אחד. אפילו אחד. לא צריך לפחד, להגיד את האמת, אפילו אחד. הרב ויסבור גם חלק עליו, נכון? מה? הרב ויסבור גם חלק עליו. מי? ויסבור. מי זה? מי? ויסבור, בתקופת הרב שריר. מי זה? מי? אבר פלוקציה שלו. מי? הרב ויסבור. לא, רק חלק על דבר אחד, על חלוקת הקהילות. הפוך, היה יותר... לא, לא. רק על דבר אחד הם חלקו. הוא אמר שאסור להתפרד... אבל זה חלק על שתי דברים. לא, אמר... לא להתפרד מהרפורמים. זה על זה הוא חלק בעיקר. וגם לא הולכת לאוניברסיטה. לא כן חלק על כאן, תסתכל כאן, די קרוב לסוף. כאן נקודת הדבר, כאן עלינו להתייצב ראשונה במערכה. משהו לא
טוב, יש עוד קטע יותר חריף, שחבל שאני לא מצא אותו. מה שאומר, אפילו יהיה לבד. אדם צריך לדעת, אפילו להיות לבד, להחזיק עם האמת. וזה המיוחד שבו, אמת. הוא לא פחד. אתם יודעים, הוא עזב קהילה, היה רב המחוז בהונגריה, בסלובקיה יותר נכון, ניקלסבורג. הלך להיות רב של קהילה של 11 איש ורק אחד היה מניח תפילין, מהבחורים. בחורים מניח תפילין ו-11 בלבטים. מזה הוא בנה את כל היהדות שלו, אחר כך. שמעתם, אבל שם היה דבר אחד שאסור להתעלם מזה, היה שם רוטשילד. בתוך 11 אלה היה רוטשילד. מה? הכסף. הכסף לא היה, שם לא היה בעיה עם כסף. זה אחד מהדברים שהקל עליו. רוטשילד תמך בכסף. רוטשילד בנה את מה שהוא צריך. צריך בית הכנסת, רוטשילד... מה? רוטשילד יש לו צאצאים חרדים? לא. רוטשילד הזה אומרים שעכשיו זה מפלצת. אלה שרוצים להחריב את העולם זה משפחת רוטשילד. הם מתבוללים נראה לי. הם מתבוללים לגמרי, הם לא יהודים. לא יהודים. הם התבוללו עם הגויים. חבל. המאיר האן של הראשון היה ירי שמיים, עם הסיפור שבגלל הישרות שלו זכה לשירות הגדולה הזאת. אתם מכירים את הסיפור בוודאי. חשדו בו שהוא גנב את הכסף. הלך מחר את כל הרכוש שלו כדי לשלם ולהודות שהוא גנב. בסוף התברר שהוא לא גנב. אז בירכו את הרב שחשד בו, בירך אותו בשירות הגדולה הזאת, וכך הוא זכה. מתוך המסירות נפש שלו, הייתה ישר ישר. יש כמה סיפורים על הישרות שלו. לכן הוא זכה. אבל לא זכה... יכול להיות שזה מהמעייני הישועה זה לא הצצה? יכול להיות שזה חלק. הוא גם, אולי נצצה אבל בלי הכסף. מה? אולי נצצה אבל בלי הכסף. היה לי גם תלמיד באיטרי בשם רוטשילד, יכול להיות שקרובים. כנראה לא לכולם עבר הכסף. מי שנשאר יהיה שמיים... לא חסר להם. לא יודע, זה כבר לא יכול להיות. יכול להיות. מי שחם עם מי, רוטשילד, הנכד, כמו חסרו. ממשפחת רוטשילד המקורית? הוא נכד של רוטשילד עם נבו. לא חסר לו. טוב. נמשיך קצת. לא נמשיך אותו, לא צריך לקבל. לא, אני צריך להתין אותו, אני רואה שהחשמל פה נתת לי שצריך להתין. תמשיך. תמשיך. רק בתנאי אם זה מעניין אתכם, הלימוד הזה. אם זה לא מעניין אתכם, אז חבל הזמן.